היי חברים, מה העניינים? אני רוצה להראות לכם היום איך משתמשים באפשרות חדר ההמתנה של זום, ה-Waiting Room. אבל למי שלא מכיר אותי, אני שני דהרי מאודיוטוקס מבית ביט לייב. בערוץ שלנו תמצאו סרטוני הדרכה, טיפים וסקירות על מוצרים ותוכנות שיעזרו לכם להביא את עצמכם לידי ביטוי, ולשתף את הידע, האומנות והתוכן שלכם ברשת. כשיוצרים פגישה דרך האתר, מסמנים וי בצ'קבוקס להפעלת חדר ההמתנה, ה-Waiting Room. אגב, האופציה זמינה לכל המשתמשים החינמים והמשתמשים בתשלום. בכפתור ה-Manage Participants בחלון שיפתח, תוכלו לבחור אם לאשר כניסה, Admit, או לראות מי נמצא בחדר ההמתנה. הממתינים לא רואים מי עוד נמצא איתם בחדר. תוכלו לבחור מבין כל הממתינים את מי לאשר ואת מי להסיר. כשעוד אנשים נכנסים לאט לאט לשיחה, אתם יכולים לאשר אותם אחד-אחד, או אחד אחרי השני, למשל כמו בתור לרופא, מטפל או מורה פרטי, או לאשר את כולם ביחד, Admit All, אם מדובר בפגישה קבוצתית כמו כיתה או מפגש עבודה. אם אנשים ייכנסו באיחור, הם גם יופיעו בחדר ההמתנה. ואם יש אנשים שמנסים להצטרף לפגישה והם לא מורשים או רצויים, תוכלו להסיר אותם, Remove. אז תנסו וכתבו לי איך היה, ואם יש לכם הערות, שאלות, כתבו לי פה למטה בתגובות. ואתם גם מוזמנים להמשיך איתי לסרטון הבא בסדרת סרטוני הדרכת הזום שלנו. או שפשוט תדלגו לכם לנושא שמעניין אתכם. אני שני דהרי מאודיוטוקס מבית ביט לייב. אם קיבלתם ערך מהסרטון הזה, לחצו לייק וסאבסקרייב פה למטה. ואם אתם רוצים להיות מעודכנים ראשונים, אז תלחצו גם פעמון, ותקבלו התראה בכל פעם שנוציא סרטון חדש. אז תודה רבה שצפיתם, שיהיה המון בהצלחה.